שלום לכולם, אנחנו נלמד היום על סימנים לעלייה או ירידה של פונקציה קווית. אז כאן כתבתי לכם בהתאם להשתנות שיעורי המשתנים של הפונקציה. אז בואו נראה מה הם המשתנים. פונקציה עולה זה, בואו נראה, רגע אני ארים קצת, פונקציה עולה, אתם רואים הפונקציה הירוקה, הקו הירוק עולה, כן, הפונקציה עולה, כאשר שיעורי x גדלים ושיעורי y גדלים. מה זה אומר? שאם אני נמצאת כאן ואני רוצה, איזה נקודה זאת? אני אקח נקודות. יש לי כאן נקודה 0.6, יש לי פה נקודה 3 ו-0, כן? יש לי פה נקודה 4 ו-2. הנקודה הזאת, 4 ו-2, וניקח עוד נקודה אחת. כאן, בואו נראה, 5 ו-4. אז מה אני רואה כאן? אני רואה ש... אני אקח רגע צבע. אני רואה שכאן, אתם רואים, x שווה ל-3, אחר כך הוא שווה ל-4 ואחר כך הוא שווה ל-5. ומה y באותו זמן בנקודות האלה? y הוא 0, 2 ו-4. זה אומר שהוא עולה, נכון? y עולה. וגם x עולה מ-3 ל-4, מ-4 ל-5. אז הפונקציה עולה. בואו נראה עכשיו פונקציה יורדת. מתי הפונקציה יורדת? כאשר שיעורי x גדלים, אבל שיעורי y קטנים. בואו נראה. יש לי פה נקודה 0 ו-10. נקודה נוספת, בואו נראה, הנקודה הזאת 2 ו-5. והנקודה הזאת 5 ו-0. ומה אני רואה בנקודות האלה? בואו ניקח שוב את הצבע הצהוב. אז הנה x 0, 2 ו-5. זה אומר ש-x גדל. בואו נראה באותו זמן מה עם ערכי y. אז אמרנו ערכי x 0, 2 ו-5. נכון? אני הולכת מהנקודה, מציר y ומתקדמת עם ה-x. כן? ה-x עולה. 0, 2 ו-5. ציר ה-y, שיעורי הנקודות של y זה 10, 5 ו-0. y יורד. אתם רואים מ-10 הוא יורד ל-5, מ-5 ל-0. זאת אומרת, הפונקציה יורדת לפי שיעורי הנקודות. שיעורי x גדלים, נכון? שיעורי x גדלים ושיעורי y קטנים. אתם רואים? ה-y כל פעם קטנים. מה שהיה לנו בפונקציה העולה, זה שיעורי x גדלים, כן, כל פעם, וגם שיעורי y גדלים. פה y יותר גדול, פה y עוד יותר גדול, כן? שיעורי x גדלים ושיעורי y גדלים. ומה יש לנו פה עוד? פונקציה קבועה. מה זה פונקציה קבועה? פונקציה קבועה אומרת, אתם רואים, אני כאן, אם הגדלת ערכי ה-x לא גורמת להקטנת או להגדלת ערכי ה-y, הם נשארים ללא שינוי בגודלם, כן? הפונקציה הקבועה, רואים? ערכי y גדלים, ומה קורה לערך, ערכי x גדלים, ומה קורה לערך של y? כל הזמן הוא נשאר 6. בגרף הזה, y כל הזמן שווה ל-6. x משתנה, הנקודה הזאת זה 2... ו-6. הנקודה הזאת זה 5 ו-6. הנקודה הזאת זה מינוס 3 ו-6. זאת אומרת, ערכי y נשארים קבועים. אז הפונקציה נקראת פונקציה קבועה. נעבור הלאה. יש לנו פה סימנים לעלייה או ירידה של פונקציה. מה שכתבתי לכם כאן, בהתאם לגרף הפונקציה. מה זה אומר? אז באחד א' כתוב, אם הזווית בין גרף הפונקציה לבין ציר x היא זווית חדה, זאת זווית חדה, נכון? הפונקציה עולה, ואכן הפונקציה הזאת עולה.
עכשיו ב-1 ב', אם הזווית בין גרף הפונקציה לבין ציר x היא זווית כהה, כמו זאת, אתם רואים זווית שיותר מ-90 מעלות, הפונקציה יורדת, ואכן הפונקציה הזאת יורדת. כן? אז זה פה בהתאם לגרף הפונקציה. מה זה אומר? מה 2? מה כתבתי ב-2? בצד השמאלי של הגרף מציבים ציור של אדם שמתקדם, עולה או יורד, בהליכה על גבי הגרף. אז אם אני אקח רגע, אני אמחק את זה, ואני אצייר כאן בן אדם משמאל, כן? בצד השמאלי של הגרף. הנה הגרף, הצד השמאלי שלו זה זה. הבן אדם הולך, עכשיו הוא יהיה פה, נכון? הוא מתקדם. זה אומר, הוא מתקדם משמאל, כן? לימין. הוא עולה, נכון? אתם רואים, הוא עולה, זה כיוון של עלייה. אני מתחילה משמאל, אני מציירת פה בן אדם, ואני רואה שהוא יורד. אתם רואים? נכון? הוא יורד. כן? משמאל לימין הוא יורד. ופה משמאל לימין הוא עולה. אז גם זה סימן לעלייה או ירידה של הפונקציה. ואחרון חביב, זה הסימנים הם בהתאם למקדם M, שימו לב, של X במשוואת הפונקציה. אתם רואים? זה זה. המקדם M. אם אני אקח כאן, אתם רואים את M. כן? אז למשל, אני הבאתי לכם כאן, כתבתי לכם כאן, הפונקציה עולה עם המקדם של x, כלומר m, במשוואת הפונקציה חיובי. למשל, y שווה, אני מעתיקה את זה, 2x, ועוד 1. אז השניים האלה שאני רואה כאן, הם חיובים, נכון? אם המקדם של x במשוואה חיובי, נכון ש2 יותר גדול מ1, יותר גדול מ0, זה אומר שזה חיובי. 2 חיובי. אז הפונקציה עולה. הפונקציה יורדת, אני כאן, אם המקדם של x, כלומר m, במשוואת הפונקציה הוא שלילי. y שווה למינוס 2x ועוד 1. המקדם הזה של מינוס 2, המקדם של x הוא שלילי. מה זה אומר? מינוס 2 זה קטן מ-0. אז הפונקציה יורדת. אז זאת פונקציה יורדת, וזאת פונקציה עולה. כתבתי לכם פה בהתאם למקדם m של x במשוואת הפונקציה. אז אם שואלים אתכם, יש לכם את משוואת הפונקציה, ושואלים אתכם אם הפונקציה עולה או יורדת, תסתכלו על המקדם של x. אם המקדם גדול מ-0, הפונקציה עולה. אם המקדם קטן מ-0, הפונקציה יורדת. והרי נתתי לכם סימנים שונים לעלייה או ירידה של פונקציה, ואתם יכולים להשתמש באחד מהם או בכולם. אז להתראות בשיעור הבא.